אנחנו הולכים להצביע על שנה חדשה טובה למדינת ישראל. הצבעה. אוי, אוי, אוי. אני מאחל ומייחל שתעשו ותמשיכו מלאכת חקיקה. תכלה שנה בקללותיה. ותחל שנה בברכותיה. שנה וחתימה טובה לך, לכל עם ישראל. למד את שפתותיי ברכה ושיר הלל, בהתחדש מנחה עם בוקר ועם ליל. לבל יהיה יומי כתמול שלשום, לבל יהיה עליי יומי הרגל. הוא השיב על אף שלא יפה. הלוואי ולכולם תהיה שנה יפה, עוד יהיה, עוד יהיה.